ברקאי, חתן פרס ירושלים לארכיאולוגיה, הינו ארכיאולוג אמריטוס מאוניברסיטת בר אילן. גבי השתתף בחפירות רבות בארץ ואף באיראן, וניהל חפירות בירושלים, רמת רחל וקריית יערים. בין החפירות שניהל גם החפירה בכתף הינום, בחצר הבניין בו אנו יושבים. מי שלא מכיר, יוצא מהמרפסת, מהמסעדה ימינה וימינה. בהן התגלו לוחיות כסף עם פסוקי המקרא הקדומים ביותר, הידועים לנו לוחיות ברכת כהנים. החל מ-2004, גבי עומד ביחד עם צחי דבירה בראש פרויקט צינון האפר מהר הבית. גבי הכיר את אלת עוד מילדותה והם היו ידידים קרובים כל השנים. גבי ואלת היו למעשה גם שני הארכיאולוגים היחידים בגרעין הפעיל של הוועד למניעת הרס העתיקות בהר הבית, עליו נשמע בהמשך. אני מתכבד להזמין את דוקטור גבי ברקאי לשאת את הרצאתו. לאילת באהבה, שיר אהבה, במקור היסטורי, מגילת שיר השירים, ממבטו של ארכיאולוג. בלי גבול לכל בני משפחתה, אהבה לירושלים, אהבה להר הבית ויחסה המיוחד לכל אבן מאבניו של הר הבית מעידים על האהבה הזו. ומעל לכל אהבתה המוחלטת לעשייה הארכיאולוגית. לעתים אהבה אף הכריבה לה אילת ניצבה כצוק איתן מול כל מבקריה. ובמילות שיר השירים, עזה כמוות אהבה וקשה כשאול קנאה. שיר השירים הוא ספר בעל 8 פרקים, ומבחינות רבות הוא חריג בין ספרי התנ״ך. הוא קובץ של שירי אהבה יפים ביותר, ללא כל מטען תיאולוגי, ללא כל משמעות היסטורית או לקח פוליטי. אם שם האלוהות אינו נזכר בספר שיר השירים, וחיבור הספר מיוחס על ידי המסורת לשלמה, אך ברור לחלוטין ששלמה הוא לא המחבר של שיר השירים, משום שיש בכמה מהפסוקים לעג לשלמה. אביא רק אחד מהם לדוגמה. במקום האינטימי ביותר בארמונו של שלמה, זוהי מיטתו, הוא נזקק ל-60 גיבורים חמושים על חרבם על ירחם מפחד בלילות. זה בהחלט לא קומפלימנט לשלמה. יש עוד כמה כאלה בשיר השירים. כמו לכל יצירה ספרותית, יש לשיר השירים ביטויים הלקוחים מן הרקע של חיי היומיום בזמן חיבורו. שיר השירים זכה כמדומני למספר הגדול ביותר של פירושים מכל ספרי המקרא. אבל רוב הפרשנים חיו בגולה, רוב הפרשנים היו מנותקים מאתריה של ארץ ישראל, נופיה, ריחותיה וחיי היומיום בימי קדם ודאי וודאי. כך שהעיסוק בשיר השירים על ידי הארכיאולוג שעוסק בחיי היומיום של התקופה הוא בהחלט ברמה של חידוש. עסקו רבות בחי ובצומח
ועסקו רבות במשמעות האלגורית של שירי האהבה שבשיר השירים, דבר שזיקה למעשה את הספר להיכלל בין ספרי התנ"ך. אך המבט הארכיאולוגי, או המבט על חפצי היומיום וכדומה שנזכרים שם, הוא כמעט לא קיים. עסקו רבות בנושאים אחרים, אבל כמעט שלא עסקו באופן מעמיק בתרבות החומרית שמשתקפת בספר. לקחתי את כל האזכורים של תרבות חומרית בשיר השירים ואת רשימת המקומות הנזכרים בשיר השירים וניתחתי אותם בשיטתיות אחד לאחד. הדברים האלה הובילו להפתעות מהפכניות למדי. והנה אביא אולי כמה מהם בהזדמנות זו, כאשר התמונה היא הרבה יותר רחבה ממה שאני יכול להביא כאן. אחד העקרונות הבסיסיים הוא שניתן להשוות את עבריהם של הנאהבים לפרטי נוף, למקומות ולמונומנטים, אבל רק אם אלה היו קיימים במציאות והיו ידועים, מוכרים ומפורסמים. אחרת אין כל תוקף להשוואה. כלומר, אם כתוב צווארך כמגדל דוד בנוי לתלפיות, היה חייב להיות מגדל כזה, כי אחרת אין טעם להשוות את צווארה של הראיה. הוא חייב היה להיות מוכר וידוע היטב. מסתבר שכל פרטי התרבות החומרית הנזכרים בספר שיר השירים, לאור הופעתם בספרים אחרים בתנ"ך ולאור הנתונים הארכיאולוגיים, הם כולם בבית, הם כולם משולבים היטב בתרבותה של תקופת הברזל 2א', כלומר אי שם סביב המאה העשירית לפני הספירה. זה לא אומר ששלמה הוא המחבר, אבל זה יכול להיות בהחלט מימיו של שלמה, ואפילו אפשר לדייק יותר ולומר בראשית ימי מלכותו של שלמה. אביא דוגמה אחת, הפסוקים מפרק א' בשיר השירים, לסוסתי ברכבי פרעה דמיתי כרעייתי, נבו לחייך בתורים, צווארך בחרוזים, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. דברים אלה חייבים להיות מחוברים או נתחברו ונכתבו בשעה שהיו סוסי פרעה. כלומר, בתקופה הרומית שאין פרעונים ולא מוכרים הפרעונים, זה לא יתאים. מכל מקום, חייבים היו להיכתב הדברים בשעה שהיה קיים שלטון פרעונים. וכולם הכירו היטב את צבא הרכב של פרעה. כאן מופיעה התיבה תור, תף ובריש. התיבה הזו אינה מציינת שם של עוף, שנזכר במקום אחר בשיר השירים, הוא ממשפחת היונים, ואף לא תור במשמעות של סדר ושורה, כמו ובהגיע תור אסתר, שאנחנו מכירים ממגילת אסתר. המילה תור המופיעה בשיר השירים, כאן בפסוק שלנו, היא מופיעה בתעודות אוגרית, ושם היא מציינת חפץ שהיה חלק מערכה של מרכבה, חלק ממערכת הציוד של המרכבה. לפי שיר השירים, התורים חייבים להיות לפחות שניים, כי יש לשון רבים. הם חייבים היו להיות ממוקמים על הלחיים, וכן הם היו עשויים להיות עשויי זהב. בחפירותיו של וסוס קריוגיס בסלמיס שבקפריסין, הוא חשף כמה קברים מלכותיים של המאה השמינית לפני הספירה.
בחפירה של הקברים נחשפו המרכבות והסוסים שהובילו את המלך הנפטר אל קברו. על לחיי הסוסים נתגלו מצחות עיניים ששימשו להכוונת ראייתם של הסוסים. הם היו עשויים ברונזה או שנהב, ובכמה מקרים הם עשויים זהב. בחפירותיו של פיטרי בתל פרה דרום נתגלו מצחות עיניים לסוסי מרכבה שזמנן הוא המאה העשירית לפני הספירה, והם עשויים שנהב ועצם. למעשה גילויים של חפצים כאלה עשויי זהב בקפריסין, בעצם העובדה שהם היו עשויים להיות מזהב, זה פותר לנו את התמונה התרבותית. כמובן שזה לא קומפלימנט גדול להשוות את אהובתך לסוסה. דרך אגב, כנראה סוסים זכרים בלבד היו בחיל הרכב של פרעה. זה כנראה לא קומפלימנט גדול, אבל זה היה כל כך עשיר וכל כך מפואר וכל כך יפה, שזה בכל זאת הפך לקומפלימנט. תורי הזהב מסלמיס היו מפוארים ביותר, והם היו מחוברים לרקע של אור, שאליו הם חוברו במסמרות של כסף. וכאן, בזאת נפטר הפרט האחרון, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. זו רק דוגמה אחת. בשיר השירים נזכרים כ-30 שמות מקומות. חלקם נזכרים פשוט בשמם, כפי שאנחנו מכירים אותו, אך אחרים מרומזים בטכניקות ספרותיות, פואטיות, של לשון נופל על לשון, כפל משמעויות ורמזים. במקומות שנזכרים, המקומות שנזכרים בשיר השירים זכו לכך, לא משום היותם בעלי חשיבות אסטרטגית, דתית או מנהלית. כל המקומות שאנחנו מכירים מסיפורי שלמה בספר מלכים, כמו חצור, מגידו, גזר ומקומות נוספים חשובים מאותה תקופה, כמו שכם וחברון, אינם נזכרים בשיר השירים. כלומר, המקומות הם לא בעלי חשיבות, אלא נבחרו בשל יופיים או בשל מראה של פרט מסוים שידוע בנופיהם של אותם מקומות. השיר השירים ספוג באהבה לארץ ישראל ונופיה. המקומות הנזכרים, חלקם נידחים למדי, אך בכל זאת ידועים בתכונות היופי שלהם. לתדהמתי, איש לא עסק עד עתה בנושא של הגיאוגרפיה ההיסטורית של שיר השירים, ואף בספרו הקלאסי של יוחנן אהרוני, מורי ורבי, עניין ההתייחסות, אין שום התייחסות כלשהי לשיר השירים. והמקומות הנזכרים בשיר השירים חסרים לגמרי במפתח או בהפניות שבספרו. ירושלים משחקת תפקיד חשוב ביותר בשיר השירים. חלק מההתרחשויות של הנאהבים הוא בבית המלך בירושלים וברחובותיה של ירושלים. דומה כי שיר השירים הוא מעטו של סופר ירושלמי שישב בחצר המלך בירושלים. ורק איש כזה יכול היה להגיע בתוקף מעמדו, אולי כגובה מיסים, למקומות מרוחקים בקצוות של השטחים שהיו בשלטון ישראלי באותה עת. ירושלים נזכרת בשיר השירים כתריסר פעמים, לעתים בכינוי העיר, ופעם אחת גם בכינוי ציון. ירושלים מופיעה בשיר השירים כעיר בירה, כמשכן המלך שלמה, כעיר עם ריכוז של עושר ופאר, כעיר יפה, וגם כעיר מבוצרת וחזקה. כמה דברים שאינם קיימים, זהו מימד הגודל
כלומר, ירושלים העיר הגדולה בירמיהו, או העיר שחוברה לה יחדיו בתהילים, או העיר הבתי עם באיכה, כל אלה אין להם זכר בשיר השירים. כלומר, לא מדובר על העיר הגדולה עדיין. מכל מקום, ירושלים מופיעה גם כמקום שוקק חיים, שבו השומרים סובבים בלילה ובנות העיר משמעות את קולן ברחובות ובשווקים. לעומת זאת, אין בשיר השירים ולא גם רמז להיותה של ירושלים עיר מקדש, עיר בחירה, עיר אלוהים, עיר האלוהים, מוקד של עלייה לרגל, או עיר הצדק והמשפט, או עיר קדושה, כל אלה לא קיימים. לא נקשרו לירושלים בשיר השירים כל גלוריפיקציה או מימד מיתי של מיתוס. מכאן מוכח שלשיר השירים אין כל קשר למקור ההיסטוריוגרפי הדויטרונומיסטי. הוא עומד בפני עצמו, לא לקח נתונים ופרטים מספר מלכים, ואולי גם לא הכיר אותו. בכל מקום, אין קשר למקור הדויטרונומיסטי של ספר מלכים א', המספר לנו על ימי שלמה. והחוקרים תמיד את דברי ימי שלמה חיברו לפי ספר מלכים א', ולא חשבו כלל שיש ערך לשחזור ההיסטורי גם לשיר השירים, משום שמדובר בשירי אהבה שאין להם משמעות היסטורית, אבל יש להם בכל זאת. ירושלים בשיר השירים היא נטולת מטען רוחני כלשהו או מטען דתי, ואינה מהווה משהו שהוא מעבר למקום גיאוגרפי גרידא. יהיה זה מוזר ואף בלתי אפשרי להזכיר את המלך שלמה ללא אזכור של בניין המקדש, או ללא אזכור של הפולחן בירושלים. לפנינו טקסט שלם, ללא כל התייחסות, אפילו ברמז, למקדש. קשה להימלט מן המחשבה שהטקסט של שיר השירים נכתב קודם להקמת המקדש, ואם בטקסט היה נכתב, אם הטקסט הזה של שיר השירים היה נכתב לאחר המאה השמינית לפני הספירה, הוא היה חייב להתייחס בדרך כלשהי למעמדה המיוחד של ירושלים כעיר מקדש. אזכורו של מגדל דוד בשיר השירים, כי מגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות, אזכורו של מגדל דוד דומה לערך הסגולי של אזכור בית דוד בכתובת בתל דד. דוד מופיע כאן במקור עצמאי שאינו תלוי בהיסטוריוגרפיה הדויטרונומיסטית, והוא נראה, הוא כנראה, הטקסט כנראה הוא בן התקופה. הטקסט לא נועד לפאר את בית דוד, אך הוא מסביר את דוד כמשיח לפי תומו, ומכאן גם אמינותו של הטקסט וחשיבותו. אזכורו של דוד בהשוואה של מגדל דוד לצווארה של הרעיה מהווה טרמינוס פוסט קרם לכתיבתו של שיר השירים. מעידך, תאריך אנטה קרם נקבע על ידי המילים יפה את רעייתי כתרצה נבע כירושלים, בפרק וב שבשיר השירים. העמדתן של ירושלים ותרצה על אותו מישור חייבת הייתה להיות קודמת למעברו של עמרי מלך ישראל סביב מחצית המאה התשיעית לפני הספירה, כאשר הוא עבר מארמונו ותרצה לעיר חדשה שאותה ייסד כבירה העיר שומרון. כלומר, הטקסט הזה חייב להיות קודם, הטקסט של שיר השירים חייב להיות קודם להקמתה של שומרון, שכן אחרת אי אפשר להשוות את תרצה לירושלים. אחרי הקמת שומרון, תרצה הפכה למקום נידח
ודל. גראה, אם נעלה על המפה את כל המקומות הנזכרים בשביל השירים, נראה שאלה מסתרים משני עברי הירדן, ברכסי הלבנון ומול הלבנון. סניר נזכר שם לא רק במשפחת מזר, אלא גם בשיר השירים, ונזכרת דמשק, בבקעת הירדן נזכרים כמה אתרים, ונזכרים אתרים בהר המרכזי, בכרמל, בשרון ועוד. ההסתרות הטריטוריאלית של מלכות שלמה לפי שיר השירים תואמת היטב את הכתוב על גבולות ממלכת שלמה בספר מלכים. חלק מה מהאזכורים של המקומות שישנם בשיר השירים אינם נזכרים אחרי ימי הממלכה המאוחדת, כמו מחניים, וחלק מהם הפכו למקומות עלובים ודלים שאיבדו את חשיבותם לאחר המאה העשירית לפני הספירה, כמו תרצה שאותה הזכרתי, תל פארה הצפוני מצפון מזרח לשכם. מקומות המופיעים בשיר השירים נזכרים גם בתעודות אחרות שזמנן הוא סביב ימי הממלכה המאוחדת, כמו רשימת נציבויות שלמה שבספר מלכים, למרות שזה חלק מהספרות הדויטרונומיסטית, זה מקור ללא אג'נדה תיאולוגית או אחרת. זו רשימה פשוטה, או רשימת הערים שכבש שישק, או רשימת ערי הלוויים שמופיעה בספר יהושע וגם בספר דברי הימים. מכל מקום, ההיקף הטריטוריאלי של ממלכת שלמה הבא לביטוי בשיר השירים, כאמור, תואם היטב את הנאמר במלכים א', ושם כתוב כי הוא רודה בכל עבר הנהר מתפסח ועד עזה, בכל מלכי עבר הנהר. שיר השירים מעיד לפיכך על קיומה של מיני אימפריה בימי שלמה, וזאת בתעודה שאין מאחוריה כל אידיאולוגיה. הממלכה המאוחדת של דוד ושלמה הייתה גם הייתה, למרות שיש רבים היום שכותבים שדוד ושלמה היו דמויות ספרותיות בלבד. הקריטריון היחיד שעליו ביססו רוב החוקרים את התיארוך המאוחר לשיר השירים הוא הקריטריון הלשוני. בטקסט מופיעות כמה מילים מאוחרות, וכן קיימת בו התופעה של השפעה הארמית על כמה צורות דקדוקיות, אך כל אלה נוספו לטקסט במהלך הארוך של חייו של הטקסט. כלומר, את הטקסט הזה השתמשו בו רבות, שיר השירים, ועדיין יש רבים שקוראים אותו לפחות פעם בשבוע עד ימינו אנו. השימוש הזה לאורך התקופה לפני שנתגבש הטקסט בצורתו הסופית היא שאחראית לכך שנכנסו שם כל הארמיזמים. אין כל, אך כל אלה נוספו לטקסט במהלך חייו הארוכים. אין בטקסט שום שם מקום, שם אדם, מושג או אירוע ששייכים לתקופה שהיא לאחר ימי המלוכה. אין אף שם יווני או אין אף שם כזה, למרות שרבים רצו לראות את תאריך חיבורו של שיר השירים דווקא בתקופה ההלניסטית. אין שם שום דבר שירמוז לכך. היו שפקפקו ביחוסו של הביצור המסיבי והמרשים שחשפה אילת מזר בחפירותיה באופל בירושלים לימי שלמה. רבים ביקרו את אילת על כך. בשיר השירים נזכרים גם חומות ירושלים ומגדליה. אולי יש בכך משהו סמלי,
שאילת מזר נפטרה בסמוך למבצע שנקרא שומרי החומות, ביטוי שלקוח משיר השירים שכולו אהבה. יהי זכרה של אילת מבורך, אהבה תנצח.